איימן שם נבדל, תראה את גולדנברג, בנגיעה הראשונה! וואו! איזה חילוף של דני גולן! 2-0, מכבי פתח תקווה! עוד לא סיימנו לדבר על החילוף של דני גולן! וגולדנברג, בנגיעה הראשונה, עושה כאן 2-0, פשוט מדהים! מדהים, שער בנגיעה הראשונה, תנועה טובה מאוד לעומק של גולדנברג, מסירה טובה של קניוק, וסגירה רעה מאוד של מגרלשווילי, סגירת אלכסון לא טובה,